כולו הצלילים יותר מיין, והמילים זורמות מהעמק הדממה, מפנסות נתיב אל תוך הנשמה. לשיר ידידי על חסדי השכינה, והשיר שקיבלנו בית שמש, ערב טוב. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא את כל הקהל הקדוש שהגיע, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, בית שמש היקרה. קודם כל, להגיד לכם שאני שמח להיות פה אחרי הרבה זמן. אמנם אני קצת לא מרגיש טוב, אבל בסדר. שיש יצרה ולא מרגישים טוב, יוצא תמיד טוב מזה. בסדר. אתמול אני מאמין שאתם קראתם תהילים בלילה, לא? אה? ליד המזוזה. השתבח שמו לעד. יש פה אנשים שאכלו תפוח בדבש? לא. לא. השתבח שמו לעד, השתבח שמו לעד. קהל קדוש בית שמש, אני בשיעור הערב רוצה לדבר איתכם בשיעור קצר. אשתדל שזה יהיה קולע. אני חס שלום לא בא להעיר לכם הערות, אני גם לא בא להוכיח לכם חס שלום שאתם לא בסדר, אני רק בא להוכיח לכולנו שאנחנו חייבים להתעורר, לדעת, ודאי ודאי להשתנות, כי אם לא נדע איך נשתנה, אם לא נשמע איך נדע שאנחנו עושים לא בסדר, אז בשביל ללמוד צריך להגיע למקומות האלה. בשביל לדעת צריך לשמוע את הדברים האלה, ושבעזרת השם בזכות זה לא נחזור לטעויות שלנו. כי אנחנו חושבים שאנחנו עושים טוב, ולא מבינים כמה רע אנחנו עושים בדרך. רגע אחרי הלילה של אתמול, בזמן שאנחנו שם צעקנו, קראנו, התפללנו, למדנו, שמענו דברי תורה, עשינו קבלת עול מלכות שמיים בשעה 12:00, בזמן שאחרים עשו דברים אחרים. האם הגויים חוגגים את ראש השנה? האם הגויים מזדהים איתנו והם מדליקים את החנוכיה? האם הגויים מכבדים את החגים של היהדות וחוגגים אותם? לא, נכון? לא, נכון? אז למה שיהודי יחגוג חג של גויים? למה יהודי אמור לחגוג חג שהוא לא שלנו? למה זה אמור להיות יום שהוא חוגג את שנה האזרחית, שזה התאריך הלועזי, ששום חג בעולם לא חוגגים אותו בלועזי אלא רק בעברי? כל החגים של העם היהודי חוגגים אותם בתאריך העברי. פסח זה י"ד בניסן. שנה אחת זה 7/4 למניינם, שנה שנייה זה יכול להיות גם 21/4. חנוכה נראשון חפאי בכסלב. השנה זה היה בתאריך ה-22/12. שנה שעברה זה היה בתאריך, אם אני לא טועה, השני ל-12. אז אתה כל חג חנוכה חוגג בשני ל-12 או בחף אי בכסלב? זאת אומרת שכל יהודי פה, א' בתשרי, שזה ראש השנה, חוגג מתי? בראשון לספטמבר או ב-א' בתשרי? א' בתשרי. ולהבדיל בין החגים השמחים לאבלים,
מי פה איבד אבא לפני כמה שנים או אמא? אתה צדיק שלי? באיזה תאריך לועזי אמא נפטרה או אבא? מי נפטר? אמא, מתי? ו' בתשרי. מה זה היה לועזי, אתה זוכר? 17 לתשיעי, כמה זמן עבר? 13 שנה נשמתה של אמא גן עדן. 17 לתשיעי נפטרה? אתה כל שנה ב-17 לתשיעי עושה אזכרה? מתי אתה עושה? ו' בתשרי. אתה גם מחמיר, עושה גם בלועזי? לא. אז חגים עושים פעם בשנה כל חג. אזכרה עושים פעם בשנה מזכירים לפי העברי. ואני לא מבין איך ראש השנה היהודי הפך להיות פעמיים בשנה, עושים אותו גם בלועזי. זה סימן שאתה לא יהודי. או שאתה יהודי ואתה פשוט לא מבין את חומרת הדבר. לא כולם עושים בכוונה. כואב לי גם שיום הולדת, אמת, אל תביישו. כמה פה חוגגים את יום ההולדת שלי, של עצמו, של עצמך, בעברי. אתה כפרה עליך קדוש עיניים שלי. כמה פה ירימו יד, יום הולדת עושים רק בעברי. שימו לב, אני שואל שאלה פה מול מאות אנשים בבית שמש. שתי גברים הרימו לי ידיים. כמה נשים? מה זה מזהיר פנים? אחת כן, אחת לא, אחת ודאי שלא. שם למעלה, הספרו לי שם, מתוך כמה נשים, כמה בעברי? איזה בושה וחרפה. אתם מבינים? היום החשוב ביותר אצל האדם, חגים, אזכרה, ימים חשובים, הכל לפי העברי עושים. אבל את יום ההולדת חוגגים בלועזי. רבותיי, עם ישראל זה מעל המזל. עם ישראל יש לו תורה אחת, יש לו אמא אחת, יש לו אבא אחד, יש לו אלוקים אחד, ויש לו השם אחד, יש לו פסח אחד, יש לו חנוכה אחד, יש לו הכל אחד. ממתי עם ישראל זה עם שמאמין באלוקים אחר? ממתי עם ישראל מאמין בשטויות, במיץ עגבניות כמו מזלות? אתה יודע כמה אנשים באים אליי עם שטויות? הייתי אצל איזה רב פלוני, והוא אמר לי שאני ובת זוגתי לא נסתדר. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, כי השם שלי זה רענן. אמרתי לו, ברוך השם. ומה השם של הגברת? אדווה. אמרתי לו, ו? הוא אומר, והרב עשה גימטריות ומספרים, ואמר לי שבהתאמה זה לא מסתדר לו. אמרתי, תגיד לרב שלך שהוא ישו. הוא אומר לי, למה הרב? אמרתי לו, תראה, במקום שאני גר בו, היה זוג שהתגרש לא מזמן. אתה יודע מה היה השמות שלהם? אומר לי, לא. אמרתי לו, יעקב ורחל. אומר לי, נו. אמרתי לו, אתה זוכר איפה היה יעקב ורחל? אומר לי, כן, בתורה. אמרתי לו, וזה יסתדר? לדעתי כן, הוא אומר לי. אמרתי לו, מה זה לדעתי? יוסף ובנימין יוצאים משתיים, זה לא מסתדר, מסתדר וחצי. אמרתי לו, אתה חושב שיעקב ורחל לא מסתדרים בגלל השמות, או בגלל שהם לא מסתדרים כי הם פשוט לא מסתדרים? רבותיי, מי שמבטל חתונה, מי שמבטל זיווג, מי שמבטל שידוך, בגלל שאין התאמה בשמות, שידע שהוא כבר לא יעקב, הוא עשיו. הוא כבר לא יהושע, הוא ישו. הוא כבר לא הר המוריה, הוא הבתולה מריה. הוא רק נדמה לו, הוא חי בנדמה לי, שהוא חי כמו יהודי. יהודיה שעל הבוקר פותחת אתר ויינט לבדוק מה יהיה לה היום במזל הנרס שלה, אז היא פשוט נרסית. כי אם אתה חושב שאתר ויינט יודע מה הולך להיות לפי המזל שלך ביום שלך, אתה טמבל.
כמה יש יהודים בעולם? כמה? בוא נגיד לפי הספירה האינסופית 14 מיליון, נכון? בוא נגיד, אנחנו לא יודעים כמה מהם באמת, בוא נגיד שמ-14 מיליון. תחלקו את זה ל-12 חודשים, שזה 12 מזלות. בוא נגיד שכל מזל יש מיליון איש? בערך, יעני, נכון? עשיתי חשבון כעני, יעני, רבותיי, מיליון איש עם אותו מזל הולך להיות להם אותו דבר מה שכתוב לכולם, זה נראה לך הגיוני? זה כי אנחנו לא מאמינים בתורת יעקב. זה מאמינים בתורת עשיו. ועל זה כותב החוזה מלובלין, הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. תציל אותי מהידיים של עשיו. תציל אותי מידיים של הרשע הזה שמראה את עצמו עושה כבוד לאבא. הכל אבא. ושאבא יוצא, הוא כופר באבא. אומר יעקב אבינו, אני רוצה דבר אחד לא להיות. כל היתר אבא, מה שתביא עליי, מקובל, מבורך. אבל דבר אחד אבא, אל תביא עליי. אל תביא עליי להיות עשיו. אל תיתן לי לקרוא לך אבא. לכבד אותך, ורגע אחרי לבעוט בך. ברגע שאתה אומר לי, הלכתי לרב שרואה דברים, אתה הלכת לרב כי אתה מאמין ביעקב. אבל שהלכת לרב, בעצם זה שהלכת, איך שחזרת, אתה חזרת עשיו. אדם שמאמין ביעקב, מאמין בתורת יעקב. אדם שמאמין בבורא עולם, מאמין רק בבורא עולם. אם הוא מאמין באיזה הל אחר, או באיזה אמונה אחרת, אומר הקודש בריך, אומר החזה מלובלין, זה כבר לא יהודי, זה כבר עשיו. אני אקבע מי זאת אשתי לפי המזל שלה? אם היא אישה קשה, אם היא אישה רעה, אפילו כתוב על המזל של המזל, מזל טוב. איזה מזל יהיה שם. אישה, אתה לפעמים אתה יודע, אתה שומע דברים, היא אומרת, אבל איך זה קורה לי, הרב, אני מזל בתולה. נו, ומה זה אומר שאת מזל בתולה? זה מזל מאוד טוב לאישה, הרב. אני אמורה להצליח, להיות מוצלחת, אני אשת קריירה, אני זה. תגידי לי, מה, נראה לך שכל מזל בתולה היא אשת קריירה, ומה שכתוב על המזלות זה מה שהיא? איך הנחו אותך? איך בנו אותך? איפה למדת? מה קלטת? ממי למדת? איפה חונכת? ממי יצאת? מי התפלל עלייך? התפללת על עצמך? מה עשית? מה עברת? אז מה אם את מזל בתולה? אדם שמאמין במזלות, הוא לא מאמין בקודשא בריך הוא. אדם שמאמין במזלות, סימן שהוא נשאר במצב של המזלות, כי ישראל היא מעל המזל. אז הוא לא ישראל, הוא לא יעקב, הוא עשיו. אמונת עשיו זה הייתה אמונת חרטה. כיבוד עשיו זה היה כיבוד חרטה. זה היה רק להראות לך. בפנימיות זה היה רק כרוב. בן אדם בא ואומר לי, אני מאמין באיזה... אני מאמין, אני מאוד מאמין. הוא רואה דברים קדימה. הוא רואה דברים, הוא לא נעלם מנגד עיניו. אני הייתי אצלו, הוא אמר לי כמה פעמים דברים, הוא פגע בול רבנו. אמרתי לנו, ומה הבעיה שלך? קשה לי מאוד בפרנסה. הוא אמר לי שזו הקושי שלי, רבנו. הוא אמר, הוא ראה שקשה לך בפרנסה? כן, רבנו. ואיך הוא סידר לך את זה? לא, הוא אמר לי שהסיבות הם ככה וזה, ואני וטוב וזה, ו... לא, הוא ראה עליי, רבנו. אמרתי, כל מה שהוא אמר לך צודק, הרב, הוא פגע אחד על אחד. אמרתי לה, באמא שלך?
תגידי, אחרי שהוא ראה עלייך, הוא גם עזר לך? לא, הוא אמר לי שעכשיו צריך להעביר את האשראי. קודם כל, פספסת כמה שקלים יותר ממה שכבר לא היה לך. שתיים, אם הוא כל כך ראה עלייך, למה הוא לא ראה את השש והנוסף? הוא היה מסדר אותך יופי עם 80 מיליון. אמרתי לה, תחזרי לה. תעבירי את האשראי עוד פעם, איך פת לך? רק שתשאלי אותו פעם הבאה מה הוא רואה עלייך, תשאלי אותו אם הוא רואה גם את המספרים של הלוטו. אם הוא לא רואה אותם, איך הוא ראה את היתר? אני אנסה הרב, אמרתי, למה תעשי? למה תנסי? תתפעשי עוד 600 שקל כרטיס אשראי? למה כפרה? אני לא צריך. אני רואה עליך? רב שאומר לך, אני רואה עליך, תזכור, תמי. לא תמי, עשיו. אומר לך, רבנו, אני הייתי אצל הרב, הוא בירך אותי! עמדתי 4 שעות, רבנו, הוא בירך אותי! אמרתי לו, זהו, אני מבורך, אתה עשיו. מעשיך יקרבוך, ומעשיך ירחקוך. המעשים של האדם הם אלה שמקרבים אותו, מברכים אותו, מטיבים איתו, והמעשים שלו הם גם אלה שמרחיקים איתו, דוחים אותו, מפילים אותו. אם עכשיו הרב בירך אותך, הכי גדול בעולם, ואחרי שנייה אתה נגעת באישה שאסור לך לגעת, האם אתה מבורך? הרב הזה מי הוא? בזכות מי הוא רב? כי איפה כתוב שיש רב? בתורת יעקב, נכון? ובתורת יעקב כתוב שבא על אישה שאסורה עליו, הוא מגדר נידה. והוא לא מבורך, נכון? אז אם אתה מאמין שהברכה שלו יותר חזקה מהעבירה שלך, אז אתה מאמין בעשיו ולא ביעקב. קח אותי לרב שיברך את אמא שלי במצב לא טוב, רבנו. נו, והוא יברך אותה עם כל הקדושה שלו. ואמא שלך לא תשתנה, ואתה בתור הבן שלה תעשה חטאים שזה על הראש שלה, והברכה של הרב יעזור לה? זה כי אתה עשיו, כי אתה לא יעקב. כי יעקב יודע, כל מעשיי לשם שמיים הם. כל מה שאני עושה, אני עושה למען הקדוש ברוך הוא. כל מה שאני עושה זה מתורת השם, זה ציוויי השם. בבית לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי. יעקב אומר, אני בבית לבן גרתי, אבל את הקדוש ברוך הוא, את התורה שלו אני שמרתי. לכן אני לא אהיה כמו לבן, אני אשאר יעקב. אבל אתה עשיו. יש עדות מסוימות, אסור לשבת בפינה. מכירים את זה? מכירים את זה? זה גם אצלכם בעדה שלכם? אם תשבי בפינה, 7 שנים לא תתחתני. תראה כפרה עליך איך נבהלת, אתה נשוי? לא, תיזהר מהפינה כפרה עליך. כן, יש את האמונה הזאת. אם את תשבי בפינה, 7 שנים לא יהיה לך בעל. תגידי, הטמבלי, תראי איך הבת שלך נראית. תראי איך היא נראית, מי התחתן איתה? וואלה, גם מי תשב לא בפינה, במעגל. 40 שנה את שער הבקה. מה? אני לא רוצה בת שלי תשב בפינה. למה? זה 7 שנים לא חתונה. הבת שלך הולכת כל יום מסיבה, שותה בינוגה. מי ירצה אותה? ואם מישהו ירצה אותה, זה לא קשור ל7 שנים לא ירצה אותה. זה אחרי 7 ימים גירושים שלה. מה קרה לך? לא, בת שלי פינה לא יושבת. למה? אין חתונה שם. תגידי, מה את מטומטמת? מה, את נפלת באמצע טיסה? מה, את צנחת חופשי בלי מצנח? איזה שטויות. אם נגזר משמיים שבשנת תו שין עין, לא יודע מה, הוא יתחתן, הפינה הזאת תהרוס לו את החתונה? עכשיו בא לך בן אדם אומר לך, רבנו, אני לא יושב בפינה. אתה הנחת תפילין? ברור! אתה שומר שבת? ברור! אז תגיד לי, מה אתה עשיו? מה הפינה עשתה לך?
לא אומר רבנו, שמע, אני בן 19, אני נשב בפינה, אני עד גיל 27 לא יענה. עד גיל, אני מה, כפרה, אני עד גיל 26 אני אהיה רווק. רק בגיל 27, כפרה עליך, אתה דפקט. אתה עשב. אם אתה בחור טוב, ואם אתה איש חיל אמיתי, ואם אתה בחור, בן פורת יוסף עליך. נשים יהיו, יחכו לך בתור, לא אם תשב בפינה, אם הבית שלך יהיה בפינה. אם יקראו לבית שלך פינתי. אם יהיה לך בגדים וכובעים, הכל עם פינות. גם אם תיראה אחד שעומד בפינה, אתה תתחתן. אבל הכניסו לנו לראש תרבות, עשיו. להאמין במנהג. איפה עשיו? גן עדן או גיהנום? גמרא, נדרים בירושלמי ג' ח', העין יעקב מביא עליו ביוד א' עמוד ב', שעשיו שם תלית ונכנס לגן עדן לשבת עם צדיקים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, צא מכאן יתמה, לך לגיהנום שלך. אומר לו, למה? אבל היה לי כיבוד הורים. הוא אומר לו, לך כיבוד הורים חרטה. הכל היה הצגה. צא. אתה עשיו, אתה לא יעקב. מי זה היה עשיו? עשיו זה היה כל החיים שלו, זה חרטה. עשיו בגיהנם. אתם יודעים למה עשיו בגיהנם? מה זה אותיות גיהנם? תזכירו לי איזה אותיות הם. ג' א' נ' מ'. איזה אותיות זה? אותיות מנהג. שמי שנוהג במנהגים נוהג מנהגי עשיו. לכן המנהג מביא אותך לגיהנם. והנהגת התורה מביאה אותך לגן עדן. יעקב זה גן עדן. מנהג זה עשיו. מה הייתה איזה דודה ראתה את האחיין שלה, שהחוט האדום שלו כבר היה לקראת קריאה. היא קיבלה חום. היא אמרה לו, חיים של דודה, החוט שלך הולך ליקרה. מה קרה דודה? אוי ואבוי, החוט שלו יקרה. נו, והחוט יקרה, מה יקרה? מה יקרה? לא, זה אסור, איפה זה כתוב? לא יודעת. כי את עשיו. היה מנהג. פעם נשות קודש היו לוקחות גליל של חוט. ככה מביא הביאור מתוק מדבש רבי דניאל פריש. היו נוסעות, הולכות לקבר רחל אמנו, לוקחות את החוט סביב הציון הקבר ומסובבות אותו, לוקחות סכין וחותכות את החוט, אחרי שאומרות כמה מילים ופסוקים ותפילה, והיו לוקחים את החוט עד את הכחול, החוט הכחול, והיו חותכות והיו קושרות ביד של אנשים. למה? כי זה היה חוט שהיה מלוטם סביב הקבר של רחל הצדיקה, אמא הקדושה. זה היה כחול. למה? כצבע התחלת ופתילת חלת, כמו שגברים לובשים תלית, פתילת חלת וכדומה, לא ניכנס את זה. זה היה מנהג בנות ישראל לקדושה, למציאת שידוך. מה עשו מזה הגויים? עשו לעצמם גם חוט. והחוט הזה הוא בצבע הגויים. איזה צבע אסור לאדם ללבוש יהודי? אדום. למה? זה מושך את העיניים, כי זה דם. אז מה עשו הגויים? את הצבע שלהם. מה זה עשיו? עשיו מה היה? איש צייד. שתצת חיות, מה יוצא מהם? דם. אז מה הסימן של הגויים? אדום, דם. והיום אתה רואה יהודיה שאומרת, אני דואגת לאחיין שלי שהחוט לא יקרה לו. עכשיו, היא מאמינה בחוט שאם היא קרה, הלך הילד. היא רק לא יודעת שבזכות החוט הלך הילד מזמן? למה? כי עשיו. לא בכוונה, גבע. זה מבורות. זה דברים שלא ידענו, זה לא בכוונה עושים. מה, אני היה לי חוט אדום ביד, היה לי כמעט שתיים, אני כמעט החמרתי, עשיתי שלוש, תבוא להברכה, מה קרה לך? מה, אני הייתי מגיע מפה לארץ, לחוץ לארץ, הייתי בא עם שקית של חוטים. הייתי בטוח שאני מזכה את הרבים. אבל זה מבורות. חוט אדום זה מנהג הגויים. היום לצערי יש אנשים עם זקן וכיפה, בכותל מחלקים לך חוט תמורת כמה שקלים. מה לעשות, יש גם מסבים עם זקנים? אנחנו שמים חוט אדום, בטוחים, הנה, בזה אני יהודי. זה ישמור עליי. כפרה עליך, זה יקלל אותך. זה אתה תרבות גוי, אתה תרבות עשיו. אחים שלי, בית שמש.
אני לא באתי חס שלום לא לקטרג ולא להעיר יותר מדי הערות. אני כל שיעור שלי מנסה לעשות את מה שמבקש את התורה. סור מרע, עשה טוב. בשביל לעשות טוב, צריך קודם כל לעזוב את הרע. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנעשה טוב ונשאר עם הרע. הוא אומר, אם לא תעשו רע, כבר יהיה טוב בעולם. ואם תרצה להוסיף טוב, אשריך ואשרי חלקך. אומר הקדוש ברוך הוא, סור מרע. מלא עושים טוב, אבל גם עושים רע. אומר השם, אני דבר אחד בקש, קודם כל סור מרע, אל תעשה רע. אוטומטית שלא לך למה לעשות רע, אתה אוטומטית תעשה טוב. תבדוק, אני עושה משהו שזה כתוב בהלכה, כתוב בתורה, השם שמח מני, השם מבסוט עליי. לפעמים שומע אנשים עושים, עושים שבת חתן, זה דבר גדול. איפה זה כתוב? בתורה, נכון? שבת חתן זה דבר גדול? מה, זה מנהג? זה המצאה? זה היהדות שלנו, שבת חתן. ואתה רואה שעושים שבת חתן איפה? בכותל, נוסעים משפחות באוטובוסים בשבת. והם בטוחים שהם עשו מצווה? יורדים לך 6 אוטובוסים בשבת לעשות שבת חתן בכותל. אתה בא לעשות יעקב, אתה יוצא עשיו. יש כאלה עדות, אולי אתם לא יודעים. יש כאלה עדות, אסור לתת ביצה, נכון? אם נתתי ביצה, אתה צריך להחזיר לי את הביצה, ועדיף לא לתת ביצים מראש. למה? ביצה זה נשמה. אני רואה שאתם בקיאות בהלכות מנהגים. לא ידעת? ידעת. מה קרה לך? אמא שלי תמיד אמרה לי, תן להם כסף שיקנו 500 ביצים, אל תיתן ביצה אחת. אמרתי, למה? אם נתת ביצה, זה כמו נתת נשמה. לא יחזירו לך, זה כאילו, לא. באמא שלך? עכשיו, אני מכיר נשים, היא לא תיתן ביצים. לא, היא אומרת, אני, לא, זה נשמות. היא ביצים לא תיתן. אבל אחרי שהיא לא תיתן, היא תפרק 300 אנשים בפה שלה. זה לא לקחת נשמות. אומר הקדוש ברוך הוא, את פחדת לא לפגוע בנשמה, בגלל ביצה. את אומרת, לא יחזירו לי ביצה, תיפגע נשמה. את לא רוצה לפגוע בנשמה בגלל הביצה, נכון? אבל אחר כך משהו בטלפון, אלו, איזה כלבה, את לא יודעת כלבה כזאת, זאת סבקה. זה לא לקחת נשמה. זה את הנשמה של מי שדיברת עליו ושל הילדים שלה ביחד. זה עדיף היית נותנת לול ביצים. עדיף היית קונה תרנגולים, תרנגולות, מה לא? זה לא בושה? אתה מבין, אתה אומר לעצמך, אני לא רוצה לקחת נשמה. נשמה של מי? נשמה זה מאיפה היא באה? נשמה זה חלק אלוקה ממעל, זה יעקב. אבל כשאתה בפה שלך גומר אנשים, אתה לוקח נשמות. אתה עשיו. אתה חושב את יעקב, אבל אתה עשיו. מה שומר על האדם? השומר את השבת, השבת שומרת. אתם מכירים את המנהג הזה שאדם נוסע עכשיו לחוץ לארץ? ונגיד יוצא מהבית ובאה האמא ושופכת דלי של מים אחריו, מכירים? מכירים? אמא שלי עד היום, אני נוסע לאיזה מקום, לוקחת מה זה דלי? חצי כנרת, ויום אחד ראיתי את זה באמצע שבת. כן, דודה שלי נסע באמצע שבת, אמא שלי שפכה מים, אמרתי לה, אמא מחללת שבת, לא מים, ים שלם, אוקיינוס לא יעזור לה. זה יעני אצלהם תפילת הדרך. אבל כשאתה קורא תפילת הדרך, זה פנאצ'ים. זה יעני יעקב. אומר החוזה מלובלין, זה עשיו. אני יש לי שאלה אליך, כפרה עליך. אם אני ואתה יושבים בשולחן, יש מצב אני ואתה נריב? לא, נכון? אתה בחור טוב כפרה עליך, ג'ינסים קרועים כפרה עליך. אני, אתה יודע, אני כולי, אני גם ככה קרוע מזה. יושבים אני ואתה צחוקים, אוכלים.
יש מצב אני ואתה נריב? לא. יש לי שאלה, ואם נשפך מלח? עכשיו, יש מצב שאני ואתה נריב? לא. למה? כי אנחנו שתי בני אדם. אתה יודע שיש כאלה חושבים שאם נשפך מלח, זהו, יהיה פה ריב! זהו! די, תביא מהר סוכר! תביא דבש, מצידי תביא גם דבורים! זה לא טמבלית עם תעודה, אני טמבלית בעם, כולל מעם. זה ביטוח לאומי! אם שתי אנשים טובים יושבים, גם אם ים המלח ישפך, הם לא יריבו. ואם יושבים שם שתי אכזרים, בלי מידות, בלי מוסר, בלי ערכים, אם ישפך דג על השולחן, לא יהיה כלום על השולחן יריב. אתם חושבים שמה שמביא את הריב זה מלח? מה שמביא את הריב זה שבן אדם יושב בשולחן והוא לא בן אדם. אתה חושב שהכפית מלח שנשפכה על השולחן זאת היא שתקרא עכשיו למלאכי החבלה ולשטן לעשות ריב? הריב עושים אותו מי? הבני אדם שהם לא בני אדם, שהם בעצמם מחבלים. אתה חושב מלח יפתור, או הסוכר על המלח יפתור וימתק? אומר הקדוש ברוך הוא, זה כי אתה עשיו ואתה לא יעקב. אתה מאמין במנהג, לכן אתה סופך גיהנם. תאמין לי שתגדלי ילדה טובה, צדיקה, צנועה, שהיא קדושה. היא תשב כל החיים שלה בפינה. יבוא לגבר, יקטוף אותה. אבל אם היא תשב במקומות ישרים בלי פינות, והיא תהיה עקומה בעצמה, מי ייקח אותה? האמונות האלה, התפלות האלה, אולי יש בהם מקורות ודבר, אני לא מזלזל. אבל מי שאוחז בזה ומאמין בזה, הוא כנראה עשיו. הוא כנראה עשיו. קל קדוש בית שמש. אני לא באתי... אני באתי מהמקומות האלה שעכשיו דיברתי עליהם. אני פשוט הבנתי כמה טמבלים היינו. כמה טמטום הכניסו בנו. כמה אמונות מטורפות ולא נכונות החדירו בנו. במקום להאמין בתורה אחת, השם אחד ושמו אחד, שהכל מאיתו יתברך. והוא הכל, הכל. הוא אחד ועוד יחיד. ואין עוד מלבדו. הוא מולך, הוא ימלוך, הוא מלך. הוא ימלוך לעולם ועד. מי שמאמין בכל האמונות האלה, אולי הוא יצא מרבקה, אבל הוא עשיו. יהודי אמיתי מאמין בדבר אחד, מעשים טובים. קיום המצוות. אהבת התורה. ואמונה במי שנתן אותה ואמר והיה עולם. גבר ואישה שרוצים שלום בית, לא יעזור להם רב שמסיר עין הרע. וגם לא אחד שמחזיר אהבה. כי את שתיהם אף אחד לא יודע לעשות. כל מי שמוכר לכם מסיר עין הרע, מחזיר אהבה, זה לא עשיו, זה ישו. אולי בעצם זה עשיו. אבל הוא עשיו וישו ביחד. וגרוע מהם. כי הוא בא בדמות יעקב. אבל הוא עשיו. אם אישה מקללת את בעלה, עונה לו, משפילה אותו. לא יעזור אף אחד שיתאר את הבית. כי מי שמתאמה אותו זה הפה שלה. אם גבר משפיל את האישה שלו, לא יעזור שיוציאו עין הרע מהבית שלו. כי הבעיה היא בו, לא בעין של אף אחד, אלא בעין שלו. הגיע הזמן שאולי אחרי השיעור הזה נתעורר, ואני לא יכול להפסיק את הנושא הזה, שנפסיק להאמין באמונות תפלות, ובכל מיני רבני חרטות. אני מאמין בדבר אחד. ברכה של רב זה טוב.
אבל ברכת השם היא טובה יותר מכולם, כי גם הרב הזה שייך להשם. רק הברכה של השם. ומה הברכה של השם? מי ששומר את התורה שלי, מי ששומר על המצוות שלי, מי ששומר עליי, מי שמגן עליי, מי שנלחם למעני. אומר הקדוש ברוך הוא, כמו שאתה מראה לי, אני כמו מראה, אני אראה לך בחזרה. אבל אם אתה עושה הפוך מני, אתה בוגד בי, מה אתה חושב שתראה מני? רק את מה שהראית לי. אל תהיו מהכופרים האלה שצועקים, פה לא תהיה מדינת הלכה. פה לא תהיה מדינת הלכה, דוברמן. סבגה. ומה הוא עושה לפני שיש בחירות? הוא הולך לכותל ושם שתי ידיים טמאות. אומר הקדוש ברוך הוא, לכותל באת? כי זה בתורת יעקב. ועליי דיברת כמו עשיו. מה יצאת? עשיו. אל תהיו כאלה. אל תבוא לכותל ותצטלם חברה שלך בסלפי. היא לא אשתך. היא לא תאורה במקווה. היא אסורה לך. אתה בא למקום הכי קדוש ואתה עושה דבר הכי שנוא על השם, הכי תמה. אתה בא למקום של יעקב, אתה יוצא עשיו. קל קדוש, אנחנו בני יעקב, אנחנו. בני אברהם, יצחק ויעקב. אחרי השיעור הזה אני מקווה שנשאר יעקב. מקווה שנרצה להיות יעקב. מקווה שנאמין באלוקי יעקב. וזה אלוקים אחד. אז אם אני אהיה ילד רע ויקבל את כל הברכות שבעולם, יהיה לי רע. התוצאות שלי יהיו רעות. גם אם בירך אותי הכי גדול שבתורה. אבל אם אף אחד לא בירך אותי, ואני עושה מעשים מבורכים, אני מבטיח לכם שאולי רבנים, אולי גדולים, לא בירכו אותי, אבל המעשים הטובים שלי, השם יברך אותי. אל תאמינו ברבני שקר, באלה שמוכרים לכם סיפורים ודמיונות. כי הפתרונות לא להם, הפתרונות להשם יתברך. מי שנתן את המחלות, רק לו יש את התרופות. מי שנתן את הבעיות, רק לו הפתרונות. אם נאמין בזה, נחיה את זה, נמות על זה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם תחיו מזה. אבל אם נאמין ברבנים, בסגולות, בכל מיני חרטות וקמאות, בכל מיני שטויות ואמונות תפלות, אומר הקדוש ברוך הוא, פשיט לי, שאתם בדרך ליפול נפילה, לא רק להיום, נפילה לדורות. אני מבקש בכם בית שמש, בוא נהיה יעקב, בוא נהיה שרה רבקה רחל ולאה. אין שום סיפור של חרטה עליהם בתורה ובגמרא. גם לא על אבותינו, שעבדו את השם בתמימות, באוהל, למדו ואהבו תורה. ועד היום נזכרים לאורה ולברכה. אל תהיו אלה שמאמינים בשטויות, ברואים, בכוכבים, במזלות. כי זה האמונה של הגויים, של עשיו ושל האומות. לא שלנו. אנחנו עם של קודש. מה עשינו בראש השנה? תזכירו לי, קהל קדוש. מה עשינו? תקענו בשופר, התפללנו, סימנים, אכלנו, קידשנו, התקדשנו. גבר באישה, לא נגענו. מה נהיינו בראש השנה? קדושים. קדושים תהיו כי קדוש. אני, בראש השנה שלנו, מה עשינו היהודים? התקדשנו, התקרבנו, התפללנו, שופרות שמענו ובהם תקענו. אני רוצה להגיד לכם מה קרה אתמול בראש השנה שלהם, בסדר? שרק לסיום נבין מה ההבדל בינינו לביניהם.
וזה כותבים האתרים והחדשות החילוניים. סיכום הלילה של ראש השנה האזרחי. קללות, מכות והשלכת כיסאות ושולחנות. קטטה אלימה התרחשה בחגיגת הסילבסטר בירושלים והביאה לפציעתו של אדם אחד בראשו. בתיעוד מהתגרה שהתרחשה בשדרת הברים במתרחוב בן שטח, נראים צעירים מקים אחד את השני ומשליחים זה על זה כיסאות, שולחנות וגדרות. ככל הנראה מדובר בעוד ריב. האלכוהול והאדרנלין שחגגו כל ערב הביאו לפריצת קטטות רבות. בתל אביב נמצא בינוני גבר בן 42 והוא פונה לבית החולים כשהוא סובל מחבלה בראש. 50 הנפגעים האחרים הם נפגעים מאירועי אלימות שנפצעו בהם קל עד בינוני. החוגגים סבלו מצריכת אלכוהול מופרזת, קיבלו טיפול רפואי והם במצב קל. 7 מהם פונו לבתי חולים לאחר שהתעלפו. כמות הסמים שנרשמה אתמול בערב חריגה ביותר, והיא מהנתפסה, ומה שלא נתפסה, וכך גם כמות האלכוהול, וכך גם כמות הדוחות, 1,100 דוחות תנועה חולקו. וזה המספר החריג שנרשם הלילה במשטרת ישראל. מתוכם 144 נהגים נתפסו בגין נהיגה בהשפעת אלכוהול וסמים. 365 מהם נעצרו במהירויות ו... לא משנה. קהל קדוש, אתמול בערב חגגו הגויים, האסבים, את ראש השנה שלהם. איך הם חגגו אותו? מכות, אלימות, מין, סמים, אלכוהול, פריצות, שנאה, טומאה, שם ירחם, חורבן. ואנחנו חגגנו אותו בתפילה. אנחנו בתחנונים. אנחנו בשופרות. ואמונה שהולכים להיכתב לספר חיים. תהיו גאים בזה שאתמול הייתם בשיעור תורה. נשארתם בבית לקרוא ספר תהילים. זה עוד יום אחד בשנה. ולא חס שלום, שמחת ראש השנה של הגויים. תהיו גאים בזה שאתם יהודים נאמנים. ואחרי השיעור הזה לא רק יהודים נאמנים, אלא גם יעקב, שמאמינים רק באלוקים. בית שמש, אם אחרי השיעור הזה אמונות תפלות ירדו מאיתנו, נאמין רק במלכותו של השם יתברך. השיעור הזה השיג את המטרות שלו, ולשם כך נוצרנו, ולשם כך הגענו, ולשם כך השיעור הזה ניתן, ובעזרת השם ייושם על ידי כולנו, שבט אחים גם יחד, לעולם ועד, להצלחתנו, לברכתנו, למעננו ולמען ילדינו, לעולם ועד, אמן ואמן. מי מזמין השיעור של הערב? איפה הבחור שיזמין את השיעור הערב? מי זה הבחור שמזמין? אדיר, קום רגע. אני רוצה להגיד לך קודם כל תודה רבה על כל ההשתדלות, על כל הרצון, על כל התרומה, כדי שנוכל לחסות את כל ההוצאות של הערב, כדי שיהיו פה המצלמות הטובים ביותר, הצלמים, האורחים, שנוכל להגיע לכאן ברחבים, שלא יחסר מאיתנו כלום. את מה שעשת עכשיו עשתי 5.5 שנים מכיסי הפרטי, בלי שום הוראות קבע וסחר מחר, בלי שום מטרת רווח. אני יוצא מכאן, שאל את החבר'ה שלי, שהם אלה ש... אני יוצא מכאן כמו שבאתי. מה שיש לי בכיס, עם זה אני חוזר הביתה. אני בא לפה במטרה אחת, לשם שמיים, באהבה. ומי שמכיר אותי יודע, אני בשביל זוג תפילין שגבע רצה להניח, הורדתי לו 25,000 שקל במחירה של האוטו. תאמין לי, אף פעם זה לא הייתה... זה לא ראיתי את זה מסנטימטר. אבל דע לך, מה שאתה עשית, לא רבים עושים. ואלה שעושים, ודאי לי שזוכים. כל הפלקטים, כל הפרסום, כל היהודים שיש כאן, כל השיעור הזה, כל השיעור הזה שיעלה אחרי עריכה מקצועית, כל התוצאות של השיעור הזה, שאנשים יתקרבו ויהיו יעקב במקום עשיו, זה הכל על הראש שלך. והלוואי שעל הראש שלך מהיום ועד עולם, מעתה ועד עולם, יהיה רק יעקב, ויהיה לך בן כמו יעקב.
כי היום בדור שלנו לצערי יש הרבה בנים שיוצאים ומגיעים לעולם, אבל הם מסווים. בזכות המעשים שלך, שם יברך אותך, צדיק שלי. אותך ואת כל אלה שמזמינים את השיעורים, עוזרים לארגון להתקיים בלי שאף פעם ביקשתי. בזיעה, בדם, בתחנונים, בקושי, קושי, קושי רב. בשביל להביא עוד ציצית, עוד תלית, ולשלם משכורות. ולעולם, לעולם לא ביקשתי. אבל יש יהודים טובים שתמיד באו כמוך, וכמו עוד אנשים שבאים ועזרו לי. ונתנו לי יד לתמוך בי, כדי שנמשיך להגדיל תורה ולהדיר. שהשיעורים האלה ייצאו, וייצאו כמו שאני רוצה לתת אותם, בלי לחשוב, וואי, יחתמו לי, לא יחתמו לי, יאהבו אותי, לא יאהבו אותי. אני אהיה חמוד, לא, אני לא כלב, לא צריך להיות חמוד. השיעור הזה היה להם, סבבה, לא, כאילו, לא כפרה עליך, אתה יודע. אז בזכות אנשים כמוך וכאלה שעוזרים לי, אני מודה לקדוש ברוך הוא שנשלחתם, שאנחנו באים ערב ערב, פעמיים בערב, כדי להגיד תורה ולהדיר באהבת חינם, ולהגיד את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שנשמע, גם אם זה קשה ולא נעים. והכי חשוב, בגובה העיניים, בשפה שלנו, בשפה שאנחנו מבינים, לדור שלנו, לתקופה שלנו, לאחים ואחיות שלנו. רוצה להגיד לך עוד פעם, בשמי, בשם אלה שנמצאים בבית, לך ולכל אלה שדומים לך, רוצה להגיד לך תודה רבה, בשם כל הקהל הזה ומגיע לו. בן זכר השנה לעבודתו יתברך אמן. כל השיעור הזה מוקדש לכל מי שחפץ לבך, לרפואה, להצלחה, סייעתא דשמיא גדולה, בין החיים למתים להבדיל, לעילוי נשמת כל מי שתחליט, כל מי שלבך רק מכוון, הכוונה היא מה שחשובה. השם יברך אתכם בית שמש בכל הברכות שבתורה כולה. שנהיה שרה רבקה רחל ולאה, אברהם, יצחק ויעקב, ותורת ישראל תתקיים בנו לעולם ועד, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך ירבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. כל אדם ניגון שלא שר עדיין, מתקו לו הצלילים יותר מיין, והמילים זורמות מהעמק הדממה, מפנסות נתיב אל תוך הנשמה. לשיר ידידי על חסדי השכינה, והשיר שקיבלנו מהאל במתנה, והזמר נצחי לא ידום לא איתם, נשיר אחי על גג העולם. גם מעבר ים הלב שלי עוד נשאר, אחים לאותו עם, מברית חובי כל עם, והניגון זורם מתגעגע, קולך הכי הטוב ממרחקים שומע. כל אדם ניגון שלא הושר עדיין, מד קולו הצלילים יותר מיין, והמילים זורמות מעמק הדממה, מפלסות נתיב אל תוך הנשמה. לשיר ידידי על חסדי השכינה, והשיר שקיבלנו מהאל במתנה, והזמר נצחי לא
שלי עוד שם, אחים לעוד דורם, עברית חובק עולם, ואז